שלום לכולם, אני יערה פרץ. אני פה עם עוד מאות אנשים ברחובות גלזגו במחאה על מדיניות הגרינווש של ועידת האקלים העולמית ושל מדינות המערב. ועידה ממומנת על ידי נותני חסות, תאגידי ענק כמו מייקרוסופט ויוניליבר, שמצד אחד שמים כסף על נטיית עצים אבל ממשיכים בפעילות מזהמת שפולטת מאות מיליוני פליטות גזי חממה. We can end poverty. העובדה שהקופ הזה השנה הוא גזעני יותר מתמיד, כי פעילים מפלסטין או מדרום גלובלי, מדינות שמושפעות הרבה יותר ממשבר אקלים ותורמות לו הרבה פחות, לא יכלו להגיע בגלל הגבלות הקורונה וכל מיני מסעות בירוקרטיה שונים שהם היו צריכים לעבור ואני לא.